שלום, שמי מרים רוסט, היום השיעור הראשון בקורס מבנים אלגבריים. אנחנו נעסוק היום בפרקים הראשונים, פרקים 1 עד 4, שהם פרקים להכנה בקורס. אני אזכיר בדרך כמה משפטים, כמה הגדרות, אבל אני חושבת שרוב הדברים כבר מוכרים לכם, ולכן אנחנו נתחיל ישר בשאלות. אז אני ארשום את השאלה הראשונה. השאלה הראשונה עוסקת בנושא של חילוק, החילוק האקלידי והתכונות הקשורות לה. אז שאלה ראשונה. נתון הפולינום P של X שווה AN X בחזקת N פלוס AN מינוס 1 X בחזקת N מינוס 1 פלוס A1X פלוס A0 כאשר המקדמים כולם שלמים, זאת אומרת AI ב-Z עבור I בין 0 ל-N. א', נניח שיש שורש רציונלי, זאת אומרת ש-P של R חלקי S שווה ל-0 עבור R חלקי S איבר ב-Q, כאשר אנחנו כותבים כבר את מספר הזה בצורה מצומצמת, זאת אומרת ש-R ו-S הם מספרים שלמים זרים. אגב, אפשר להניח בלי בעיות ש-S חיובי. טוב, אז הוכח ש-S מחלק את AN וגם R מחלק את A0. ב. הוכח שלפולינום P של X שווה X בחמישית פלוס X ברביעית פלוס 3X בריבוע מינוס 8X פלוס 2. אין שורש רציונלי. כמובן בית הוא שימוש, בבית אנחנו נשתמש במשפט שהוכחנו באלף. אוקיי, נתחיל לפתור את התרגיל. פתרון. אז כאמור, R חלקי S הוא שורש של הפולינום, לכן P של R חלקי S שווה 0. מה ששקול ניכר שאם נציב אז נקבל 0, זאת אומרת שאנחנו מקבלים את הביטוי הבא. אוקיי, בביטוי הזה אנחנו יכולים לכתוב את הכל עם מכנה משותף ולהוריד אותו, ואנחנו מקבלים ANRN פלוס AN מינוס 1 SRN מינוס 1, וכך A1 RSN מינוס 1, או סליחה, זה בסדר, פלוס A0 S בחזקת N שווה 0. נבודד את ANRN, ואנחנו מקבלים שמינוס ARANRN שווה AN מינוס 1 SRN מינוס 1 פלוס A0 SN. מה שאפשר לרשום, מינוס ANRN שווה S כפול AN מינוס 1 RN מינוס 1 וכך עד האחרון A0 S בחזקת N מינוס 1. אז אנחנו מסתכלים בביטוי הזה, ואנחנו רואים שבאגף השני, אגף הימני, S הוא גורם משותף, ולעומת זאת, באגף השמאלי, R הוא
גורם משותף. אז אנחנו יודעים מצד שני ש-R ו-S הם מספרים זרים. מה שמזכיר את הלימה של אוקלידס, אז אני מזכירה אותו. לימה של אוקלידס. כאן אני אתן גרסה יותר כללית מזו שמופיע בספר. בספר זה הלימה 2.25. אם A, B, C שלמים, כך ש A, A, B זרים, וגם נגיד ש-A מחלק את BC, אז A מחלק את C. בסדר? אז הלמה הזאת מאוד שימושית, ברגע שאנחנו עובדים בחלוקה, אז אם אנחנו חוזרים לדף הקודם, אז אתם רואים ש-S, אם אנחנו מסתכלים על הביטוי הזה, S מחלק את האגף הימני, ולכן גם מחלק את האגף השמאלי. S זר ל-R, ל-R, ולכן הוא זר ל-R בחזקת N, לכן S מחלק את AN. אז נחזור. נפעיל את הלמה הזאת לשוויון האחרון. ונקבל ש-S, כן, נחזור לדף הקודם. אז אתם רואים ש-S בצורה כזאת מחלק AN, RN, S ו-R זרים, לכן S מחלק את AN. בסדר? אז זה בדיוק מה שרצינו להוכיח. באופן דומה, ניתן להראות ש-R מחלק את A0. אז איך עושים זאת? חוזרים לשוויון הזה, כן? והקודם יותר נכון, וכאן אנחנו יכולים להעביר, כמו פה בעצם, A0SN בצד השני, ואז מקבלים ש-R הוא גורם משותף, וחוזרים על, על אותו שיקול, כן? אז אני לא מפרטת את זה, זה פשוט מאוד. טוב, אז אנחנו יכולים להשתמש בקריטריון הזה כדי לפתור את הסעיף השני של השאלה. זה דרך מאוד טובה כדי להראות שאין שורשים, כי אנחנו נניח דרך שלילה שיש שורש, ואז צריך להתקיים את התנאים שראינו קודם. אז נעבור באופן ספציפי לפולינום שאמרנו, שאין לו שורש רציונלי. אז נעשה את זה דרך השלילה. זאת אומרת, נניח ש-R חלקי S ב-Q מקיים P של R חלקי S שווה 0. אוקיי? אז על P לסעיף א', אנחנו יודעים ש-R מחלק את A0 וגם S מחלק את AN. זאת אומרת, כאן A0 זה 2, AN זה 1, זאת אומרת ש-S מחלק את 1, וגם R מחלק את 2. טוב, S שווה S מחלק את 1, יש לנו רק אפשרות 1, ש-S שווה 1, כי אם אתם זוכרים, אנחנו בהתחלה ש-S חיובי, זה לא מגביל בכלל את הכלליות, והאפשרויות עבור R הם כאלה, R יכול להיות פלוס או מינוס 1, ו-R שווה פלוס ומינוס 2. אלה אפשרויות עבור שורש אפשרי ב-Q. נציב, אנחנו נחשב
פי של 1, פי של מינוס 1, פי של 2 ופי של מינוס 2, כן? מכיוון שבהכרח אנחנו מקבלים אחד הערכים האלה, אז מספיק לבדוק אם הפולינום מתאפס עבור אחד מהן, וכאן נסיים. אז החשבון נותן שפי של 1 שווה מינוס 1, תוכלו לבדוק, פי של מינוס 1 שווה 13, פי של 2 46, ופי של מינוס 2 שווה 14. ולכן אנחנו רואים שאף אחד לא פותר את המשוואה, נובע מכך שאין שורש רציונלי לפולינום פי של x שווה 0. בסדר? אז תזכרו את השיטה הזאת להוכחה מהטיפוס הזה. זהו. עכשיו נעבור לשאלה הבאה. היא עוסקת במשפט פרמה, במשפט הקטן. יש הרבה משפטים מפרמה. נדבר על המשפט הקטן של פרמה. אני בטוחה שחלק מכם כבר מכירים אותו. אנחנו נוכיח אותו. יש הוכחות רבות למשפט הזה. נוכיח דרך אינדוקציה את המשפט, ובהמשך הקורס נחזור להוכחה ותראו שאפשר להראות אותו, הוא נובע באופן מאוד טבעי מתורת החבורות. אז שאלה 2, הוכחה של משפט, של המשפט הקטן של פרמה. אוקיי, אז כמה שלבים למשפט הזה. נניח שפי הוא מספר ראשוני. א', הוכח שלכל k טבעי, כאשר k בין 0 לפי, מתקיים את הדבר הבא, זאת אומרת שפי מחלק את המספר פי על k. כן? זאת אומרת שכאשר k בין מספר טבעי כלשהו מ-1 עד פי מינוס 1, אז פי מחלק את המקדם הבינומיאלי בבינום של ניוטון. כן? וככה אנחנו נשתמש. עסק כלכל a, b שלמים, a פלוס b בחזקת p שווה ל-a בחזקת p פלוס b בחזקת p, זאת מודולו p. טוב, אז מכיוון שיש כמה סעיפים לשאלה הזאת, אז אני ארשום כל פעם את הסעיף המתאים ונפתור אותו מיד. אני לא אחזור על זה לכל הסעיפים, אבל כדאי מאוד שתנסו בעצמכם לפתור את השאלה הזאת. כמובן, כאן זה תרגול. אז פתרון, סליחה, פתרון. אוקיי, אז אנחנו רוצים להוכיח את התכונה הזאת. אז על פי הגדרה, אתם יודעים שפי על k שווה פי עצרת חלקי k עצרת כפול פי מינוס k עצרת. מה שאני יכולה לרשום באופן הבא, שפי עצרת שווה k עצרת פי מינוס k עצרת פי על k. וכתבתי בצורה כזאת כמובן כדי להבליט את הגורם פי שאנחנו רוצים להוכיח את התכונה הזאת עליו. אוקיי, אז נבונן כאן, כן? אם פי עצרת שווה לביטוי הזה, זה אומר בפרט שפי מחלק את כל הביטוי. כן? לכן, פי מחלק את הביטוי פי על k, k עצרת, פי מינוס k עצרת.
אוקיי. אז אם אנחנו מסתכלים על הגורם הזה, קודם כל, מכיוון אנחנו, כן, ש-K הוא בין 0 ל-P. זאת אומרת, K עצרת לא מכיל את P, ו-P מספר ראשוני, לכן P יהיה זר ל-K עצרת. באופן דומה, אם K בין 0 ל-P, אז P מינוס K גם בין 0 ל-P. ולכן מאותה סיבה, P מינוס K עצרת לא מכיל את P, כי כל אחד מהגורמים קטן מ-P. אז אנחנו מסיקים ש-P ו-K עצרת כפול P מינוס K עצרת זרים. אז 1 ו-2 הם בדיוק ההנחות של לימה של אוקלידס. אז על P לימה, הלימה של אוקלידס נובע מ-1 ו-2 ש-P מחלק P על K. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. Okay. טוב. טוב, אז אנחנו צריכים מפה להסיק את הזהות הזאת, כוכבית, אז זה מאוד פשוט, כן? בואו נסתכל. A פלוס B בחזקת P. איך מחשבים A פלוס B בחזקת P? כמובן על ידי הבינום של ניוטון. אוקיי, אז נרשום את זה. נוכיח עכשיו את השוויון כוכבית. אוקיי, אז יש לנו ככה. A פלוס B בחזקת P הוא שווה, זה הבינום של ניוטון. משהו שאתם מכירים, שווה מ-K שווה 0 עד P, P על K, A בחזקת K, B בחזקת P מינוס K. טוב, אז אנחנו יודעים לפי התכונה שהוכחנו לפני רגע, שאם K בין 0 ל-P ממש, זאת אומרת מ-1 עד P מינוס 1, P מחלק את המקדם בבינום כאן. זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים על הביטוי הזה מודולו P, אז כל אחד מהמחוברים האלה נופל מודולו P, פרט למחוברים המתאימים ל-K שווה 0 ול-K שווה P. אם K שווה 0 אנחנו מקבלים B בחזקת P, אם K שווה P, אנחנו מקבלים A בחזקת P, ולכן הזהות הזאת. אז תזכרו, איפה זה? זה כאן. כן? תזכרו את הזהות הזאת. בהמשך הקורס אנחנו נעבוד הרבה במודולו P, תראו בהמשך הקורס, גם בחבורות וגם בשדות. ואם אתם מסתכלים על על הביטוי A פלוס B בחזקת P, אז תזכרו שאפשר לכתוב אותו בצורה מאוד פשוט, כאשר אנחנו עובדים מודולו P. טוב, אוקיי, אז בזה סיימנו את הסעיף א', נעבור לסעיף ב' בשאלה. אז זה בדיוק משפט הקטן של פרמה. הוכח את המשפט הקטן של פרמה. ואומרים גם איך לעשות את זה באינדוקציה. ואומר את הדבר הבא. אם A שלם, מספר שלם כלשהו, אז A בחזקת P שווה ל-A מודולו P. בפרט, אם A ו-P זרים, אז A בחזקת P מינוס 1 שווה ל-1 מודולו P.
טוב, זה מתקבל בקלות מהשוויון הראשון. זהו, זה המשפט של פרמה, כן? תיקחו דוגמה כלשהי, אם A שווה נגיד 7, כן? או לאו דווקא מספר ראשוני, אולי ניקח משהו אחר, 14, P שווה 13, אז 14 בחזקת 13 שווה ל-4 מודולו 13, כן? אז זה משמעותי ביותר. נוכיח את הטענה הזאת. אוקיי, אז כאמור או באינדוקציה. תשימו לב שפה כתוב ש-A שלם, אז אנחנו נסתכל גם על אפשרות ש-A חיובי ואפשרות ש-A שלילי. האינדוקציה, אנחנו עובדים באינדוקציה על מספרים חיוביים, אז נתחיל במקרה החיובי ונראה נסתדר במקרה השלילי. אוקיי, אז קודם כל נניח ש-A גדול שווה ל-0. טוב, אם A שווה 0, אז כמובן זה ברור, כן? כי יש לנו 0 בחזקת P, כמובן שווה ל-0, וזה שווה ל-0 מודולו P. אוקיי, אז נניח שהטענה נכונה עבור מספר טבעי A, ונוכיח אותה עבור A ועוד 1. כן? זאת אומרת, אנחנו נוכיח ש-A פלוס 1 בחזקת P שווה ל-A פלוס 1 מודולו P. טוב. אוקיי. A פלוס 1 בחזקת P, זה מזכיר לנו את הבינום של ניוטון, כן? ולפני רגע הוכחנו בסעיף הקודם ש-A פלוס 1 בחזקת P מודולו P שווה ל-A בחזקת P פלוס 1. אז הדרך ממש פשוטה. A פלוס 1 בחזקת P שווה לפי סעיף א', כפי ראשוני, כן? לא לשכוח. A בחזקת P פלוס 1 מודולו P. אוקיי. עכשיו, A בחזקת P, אנחנו יודעים שהוא שווה ל-A על פי הנחת האינדוקציה. אז זהו, סיימנו. כי אנחנו מקבלים A ועוד 1 מודולו P. כן? לכן, נרשום, הטענה נכונה לכל A גדול ושווה ל-0. אוקיי? שתיים, נעבור למקרה ש-A שלילי. אוקיי? אז הדרך היא סטנדרטית, אנחנו ננסה להשתמש במה שהוכחנו לפני רגע, כאשר A חיובי, אז אם A, אם A שלילי, אז מינוס A חיובי, ולכן ניתן להפעיל את משפט פרמה שהוכחנו כרגע. אז אנחנו מקבלים שמינוס A בחזקת P שווה למינוס A מודולו P. אוקיי. אז כאן אנחנו צריכים להבדיל בין מקרה ש-P זוגי ו-P זוגי. זאת אומרת, מכיוון ש-P ראשוני, אז אם הוא שונה מ-2, הוא יהיה זוגי. אז אם P, אז הוא נגיד כוכבית, ככה נסמן את המקרה הראשון, אם P שונה מ-2, אז P איזוגי, ונקבל שמינוס A בחזקת P שווה למינוס A מודולו P, זאת אומרת A בחזקת P שווה ל-A מודולו P. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח.
נעבור למקרה שפי שווה 2. אז במקרה הזה נוכיח ישירות. זאת אומרת, צריך להראות ש-a בריבוע שווה ל-a מודולו 2, נכון? טוב, זה שקול, אז a בריבוע שווה ל-a מודולו 2. שקול לומר ש-a כפול a מינוס 1 שווה ל-0 מודולו 2. אז זה ברור שזה נכון, כי אלה שני מספרים שלמים, עוקבים. לכן, 1 מ-m מתחלק ב-2. לכן, הטענה נכונה גם עבור פי שווה 2. זהו. הוכחנו לסיכום, כן? הוכחנו את המשפט בכל המקרים. טוב, אז יש עוד סעיף, כי אפשר לתת הכללה פשוטה ומאוד שימושית למשפט הזה. אז זה סעיף הבא. נראה בהמשך שימוש במשפט פרמה, שימוש מאוד נחמד. אבל בואו נוכיח קודם את המקרה הכללי יותר. עסק כי לכל K גדול שווה מ-1, K טבעי, מתקיים A בחזקת P בחזקת K שווה ל-A מודולו P. כמובן, עדיין P ראשוני מכל התרגיל. אוקיי, אז להיגיון אומר, כן, אני מניחה שהניסיון שלכם בתרגיל, במתמטיקה, אתם כבר יודעים מה הדרך שמתבקשת פה. תנסו קודם כמובן לפתור בעצמכם. אוקיי, אז עבור K נוכיח באינדוקציה. אוקיי, עבור K שווה 1, זה בדיוק ההוכחה בסעיף ב', זה מה שעשינו. אז נניח שהטענה נכונה עבור K, אז נוכיח עכשיו עבור K ועוד 1. אז נסתכל על הביטוי, אולי נעבור לדף אחר, רק שנייה. כן, נוכיח עבור K ועוד 1. אוקיי, זאת אומרת שאנחנו נסתכל על הביטוי A בחזקת PK ועוד 1, ונוכיח שהוא שווה ל-A מודולו P. טוב, אז אני אנסה להגיע למה שנותנת ההנחה באינדוקציה. אז נפרק את החזקה באופן הבא, כן? קצת ארוך מדי, אני אתקן. אוקיי, אז A P בחזקת K פלוס 1 שווה ל-A P בחזקת K כפול P, זאת אומרת A בחזקת P בחזקת K, הכל בחזקת P. טוב, אז עכשיו אנחנו יודעים על פי הנחת האינדוקציה ש-A בחזקת P בחזקת K שווה ל-A. ועל פי וגם התכונות של היחס שווה מודולו P, אנחנו יודעים, אני רוצה למחוק את זה, אוקיי? אנחנו יודעים שאם הביטוי הזה שווה ל-A מודולו P, אז כל הביטוי שווה ל-A בחזקת K, P מודולו P. וזה עוד פעם על פי סעיף א', כן? המקרה K שווה 1,
אנחנו יודעים שזה שווה ל-A מודולו P. לסיכום, A בחזקת P בחזקת K ועוד 1 שווה ל-A מודולו P, וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. כן? אז הוכחנו את המשפט הקטן של פרמה, וגם הכללה מאוד פשוטה, שכבר נשתמש בשאלה הבאה. טוב, אז נעבור לשאלה הבאה. שאלה 4, אני כותבת בירוק את השאלות. אוקיי, שאלה 4. אז זו דוגמה מאוד חביבה של שימוש במשפט פרמה. דוגמה לשימוש במשפט פרמה. טוב. למסור את המחלק המשותף המרבי של איברי הקבוצה A שווה N בחזקת 13 מינוס N, N ב-Z. טוב, אז זה קצת חדש, כי כאן יש לנו קבוצה אינסופית של מספרים, אבל בעצם תראו שעם הכלים שלנו אנחנו יכולים בהחלט למסור את המחלק המשותף המרבי של כל איברי הקבוצה. אני מזכירה לכם גם שהמושג של מחלק משותף מרבי הוא אחד המושגים שמופיעים בפרק 3, כן? בספר שלכם. תעשו חזרה, אפילו אם המושג הזה מוכר טוב לכם, אבל יש כל מיני תכונות קטנות שאולי אתם לא זוכרים אותן, וכדאי להיזכר בהן. טוב. אז כאן באמת תעשו הפסקה אפילו ארוכה, כי התרגיל לא פשוט, וצריך גם לפי הכותרת כמובן צריך להשתמש במשפט פרמה. אז תעבדו. הצורה הזאת של האיברים ב-A כמובן מזכירה לנו את משפט פרמה. כן? משפט פרמה אומר ש-A בחזקת P שווה ל-A מודולו P. אז כאן 13 הוא מספר ראשוני, אז אנחנו מקבלים מיד, כן? אחד, במשפט פרמה, מופעל עם P שווה 13, מתקבל ש-N בחזקת 13, שווה ל-N מודולו 13, וזה נכון לכל N ב-Z. ואתם רואים שהיה שווה להוכיח את משפט פרמה עבור כל מספר שלם, במקום להגביל את עצמנו למספרים טבעיים. הנה דוגמה מאוד פשוטה. מה שאפשר לרשום אחרת, שבעצם 13 מחלק את N בחזקת 13 מינוס N. אז כבר מצאנו 13, הוא כבר מחלק משותף לאיברי A. טוב, אז זה התקבל בקלות, וזה היה נחמד מאוד, אבל הם ממשיכים. אז אנחנו נמשיך באותה דרך. זאת אומרת, עם משפט פרמה, ואנחנו נפעיל אותו עם מספרים ראשונים. ננסה להפעיל אותו, אז נעבור כאמור ל-P שווה 2, כן? וננסה לעבוד לפי אותה שיטה, משפט פרמה, נראה איך נשתמש בו. אז נסתכל על הביטוי N בחזקת 13, ונעבוד מודולו 2, בתקווה שנגיע ל-N בחזקת 13 שווה ל-N מודולו 2, ואז נוכל להסיק ש-2 הוא מחלק משותף. אוקיי, אז מה לעשות? 13, בואו נזכיר כאן בצד את משפט פרמה עבור 2.
אז הוא אומר ש-n בריבוע שווה ל-n מודולו 2, ובאופן כללי יותר, n בחזקת 2 בחזקת k שווה ל-n מודולו 2, כן? זה מה שאנחנו למדנו. אוקיי, אז מכאן הרעיון לפרק את 13 לחזקות של 2, לסכום של חזקות של 2. הרי 13, 13 זה 4 כפול 3. זאת אומרת שאנחנו יכולים לחשוב שזה n בחזקת 2 בריבוע כפול 3. אוקיי? אנחנו התקרבנו בעצם למצב 2 במה שכתבתי בצד. אוקיי, אז זה שווה ל-n בחזקת 2 בריבוע, הכל בשלישית. יפה מאוד. אז עכשיו לפי פרמה, סעיף ב', אנחנו יודעים ש-n בחזקת 2 בריבוע שווה ל-n מודולו 2, ופלוס התכונות של היחס שווה מודולו, זה יהיה שווה ל-n בחזקת 3 מודולו 2. אוקיי, אז 3 זה לא 2, אבל שוב, אנחנו יכולים לשחק באותו משחק. זאת אומרת ש-3 אפשר לחשוב שזה n בריבוע כפול n מודולו 2. עכשיו, n בריבוע שווה ל-n מודולו 2, אז שוב, כאן אנחנו נקבל n, וכאן n, וזה n בריבוע, ועל פי 1, כאן זה יהיה על פי 2, אנחנו מקבלים שזה שווה ל-n מודולו 2. לסיכום, הוכחנו ש-n בשלישית, בחזקה 13, סליחה, נקטקן כאן את התקווה, את הכתיבה, n בחזקת 13 פחות n מתחלק ב-2. כן? וזה לכל n, כן? לכל n שלם. אז עד כאן מצאנו שני מחלקים, 2 ו-13. טוב, אם זה עובד כל כך טוב, אז נמשיך ונראה עד כמה אפשר להמשיך. בואו נבדוק פי שווה 3. אז אותה שיטה, אנחנו רוצים לכתוב את 13, בואו נכתוב את הפירוק. 13 כסכום, נגיד, של חזקות של 3. כן? אז 13 זה 9 ועוד 4, נכון? זאת אומרת שזה 3 בריבוע, ועוד 4, אני יכולה לכתוב שזה 3, פלוס 1. למעשה, מה שאנחנו עושים, אנחנו כותבים את 13 לפי בסיס 3, וכאן כתבנו 2 לפי בסיס 2. אז ה-n בחזקת 13 שווה n בחזקת 3 בריבוע כפול n בחזקת 3 כפול n. אוקיי? וזה שווה לפי פרמה ב', הראשון זה יהיה n, וגם א' בשביל השני, n בשלישית שווה ל-n מודולו 3, אז זה יהיה n ו-n. כל זה מודולו 3. עכשיו, מה קיבלנו? n בשלישית מודולו 3. אז שווה ל-n, שוב לפי פרמה, מודולו 3. טוב, אז הגענו עוד פעם. קיבלנו מחלק משותף נוסף. טוב, נראה מתי זה יפסיק. אני לא זוכרת איזה מספר יהיה לנו. 2, 3. אז 4. נעשה פי שווה 5. אם פי שווה 5, אז 13 אפשר לכתוב 2 כפול 5 ועוד 3. ואנחנו נעבוד מודולו 5. n בחזקת 13 שווה, זה שווה כאן, שווה n בחזקת 5 בריבוע כפול, כן, n בשלישית. זאת אומרת, זה על פי פרמה, כן,
אנחנו מקבלים n בריבוע כפול n בשלישית מודולו 5. מצאנו n בחזקת 5, אז זה בדיוק פרמה. מקבלים n מודולו 5. לכן, עוד אחד, 5 מחלק את המספר הזה. טוב, מתי נפסיק? אז עוד פעם, נמשיך עם המספר הראשוני הבא, פי שווה 7. פי שווה 7, 13, זה 7 ועוד 6. כן? אז אנחנו מקבלים n בחזקת 13 שווה n בחזקת 7 כפול n בחזקת 6. זה שווה הראשון זה n כפול n בחזקת 6. אני כבר לא כותבת שזה לפי פרמה, אבל אפשר לכתוב פרמה עבור כולם. כן? זה n בחזקת 7, n בחזקת 7 שווה ל-n מודולו 7. בכך קיבלנו ש-7 מחלק n בחזקת 13 מינוס n. אוקיי. היינו פה מספר 5, מספר 6, נבדוק פי שווה 11. פי שווה 11, זאת אומרת 13 זה 11 ועוד 2. n בחזקת 13 זה יהיה n בחזקת 11 כפול n בריבוע. זאת אומרת שזה יהיה n בריבוע מודולו 11. ופה זה כבר לא עובד. כן? אז השיטה כבר לא נותנת כלום פה. אז בואו נראה מה אפשר לעשות. לסיכום, כרגע קיבלנו ש-D שווה 2 כפול 3 כפול 5 כפול 7 כפול 13. אז אני מסתכלת לבדוק כמה זה. זה 2730. הוא מחלק משותף של המספרים n בחזקת 13 מינוס n כאשר n רץ ב-z. אוקיי, אז מה עושים? אנחנו יודעים שהמחלק המשותף מחלק את כל המספרים. אז מכאן הרעיון לבדוק קצת בשטח, כן? המספרים הראשונים, לא מספר ראשוני, אבל המספרים שאנחנו יכולים לחשב בדוגמאות של מספרים כאלה ב-a. אתם מסכימים איתי שאנחנו יכולים להסתכל בצורה יותר פשוטה על מספר טבעי, נראה דוגמאות, כן? אם n שווה 1, אז דוגמאות של מספרים מהצורה n בחזקת 13 מינוס n, כן? אם n שווה 1, אז זה לא נותן כלום כי זה 0, זה לא מעניין. עיקר n שווה 2. אם n שווה 2, אז אנחנו מקבלים 2 בחזקת 13 מינוס 2. אפשר לעשות את החשבון ככה, או אפשר, אני לא אעשה את זה באופן מפורש, או אתם עושים את החשבון של כל החזקות, או אפשר לעשות בצורה יותר פשוטה, רק אני אתן את הרעיון. אתם יכולים לכתוב 2 כפול 2 בחזקת 12 פחות 1, כן? ואז להתחיל להשתמש בכל מיני זהויות שאתם מכירים. כלומר, 2 בחזקת 12 זה 2 זה ריבוע של 2 בחזקת 6 מינוס 1 בריבוע, כן? ואתם יכולים ככה להמשיך 2 בחזקת 6 מינוס 1 כפול 2 בחזקת 6 פלוס 1, וכאן 2 בחזקת 2 בשלישית פחות 1 לפי אותו רעיון, כן? כפול 2 בשלישית פלוס 1, וכאן אתם יכולים להגיד שזה שווה ל-2 בריבוע בשלישית, כי כאן אי אפשר מסכום של ריבועים לעשות שום דבר, אי אפשר לפרק לגורמים, אבל כאן פלוס 1 בשלישית, ואז יש נוסחה, נכון? שזה 2 בריבוע פלוס 1 כפול 2 ברביעית פלוס 2 בריבוע פלוס 1. כן? וככה אתם יכולים להמשיך לפרק, ואפשר לחשב בקלות
סוג כזה של מספר. אגב, אם אנחנו מסתכלים על המספר הכללי n בחזקת 13 פחות n, אז בשיטה הזאת אפשר לגלות לפחות שני גורמים, 2 ו-3. האחרים זה כבר יותר, ו-13 על ידי משפט פרמה. 2, 3, 13 די פשוטים לגלות בשיטות האלה. עכשיו 5 ו-7, בלי משפט פרמה המוכלל, יותר, כבר נעשה יותר מסובך. אוקיי, אז נחזור לענייננו. אז החשבון, אני רוצה לחזור לשחור. החשבון נותן ש2 בחזקת 13 מינוס 1 שווה 8190. והרי אנחנו יודעים ש-2730 הוא גורם משותף. זאת אומרת, אם אנחנו מחלקים, אנחנו מקבלים 3 כפול 2730. כן? בואו נעשה את החשבון גם עבור 3. 3 בחזקת 13 פחות 1. פחות 3, סליחה. אז כאן אפילו לא צריך לעשות חשבון. כי אתם רואים, אפשר לרשום 3 כגורם משותף. אנחנו מקבלים ש 3 בחזקת 12 פחות 1. ואז אפשר להסיק מסקנה. כי הרי אנחנו יודעים, כן? ש... 2730, שהוא בעצם 2 כפול 3 כפול 5 כפול 7 כפול 13, המספר הזה, אנחנו כן יודעים שהוא מחלק 2, 3 בחזקת 13, ואני רוצה למחוק פה קצת, שיהיה יותר ברור. ככה נקבל מקום. פחות 3, נכון? זה אנחנו יודעים. אז אנחנו יודעים, כן, ש3 הוא גורם שמחלק, הוא גורם של המספר הזה. אז אם כבר כתבנו אותו פה, אנחנו רואים שכאן הוא לא מחלק את הביטוי הזה, כן? כי זה כפולה של 3 פחות 1. אז 3 לא מחלק 3 בחזקת 12 פחות 1, לכן 9 לא מחלק את 3 בחזקת 12 פחות 1. ה-3 מופיע רק פעם אחת בפירוק של המספר הזה. לעומת זאת, כן, אתם רואים שהמספר, סליחה, פה זה טעות, זה צריך להיות 2 כמובן, כן? שהמספר הזה הוא שווה ל-3 כפול 2730. זאת אומרת שהמחלק המשותף המקסימלי של כל האיברים ב-A יכול להיות או 2730 או 2730 כפול 3, כי הוא מחלק את כולם, ובפרט המספר הזה. אז האפשרות שהוא יהיה או 2730 או המספר הזה כפול 3, אבל 9 לא מחלק המספר הזה. זאת אומרת שלא יכול להיות ש3 יופיע שוב. לכן המחלק המשותף המרבי של כל המספרים ב-A הוא 2730, שזה בעצם 2 כפול 5, שכחתי 3, כפול 5, כפול 7, כפול 13, כן? אני חוזרת על השיקול, כי בפרט הוא מחלק את D, ואת, כאן זה קצת מבלבל, 2 בחזקת 13 פחות 2, לכן יכול להיות או 2730 או 2730 כפול 3, אבל מספר זה לא מחלק
את 3 בחזקת 13 פחות 3. כן? אז זה השיקול הסופי. כן? וככה מצאנו את המחלק המשותף המרבי. אני חושב שהתרגיל הזה מאוד נחמד. זה שימוש מאוד יפה של משפט פרמה. אני גם רוצה להוסיף שבהמשך, שיש עוד הוכחות כמובן, לא כמובן, אבל תמיד אפשר לחפש, למצוא פתרון אחר. יש פתרון אחר עם, בעזרת תורת החבורות, ועם תורת החבורות זה יוצא יותר, אפילו יותר קצר ומאוד אלגנטי. אז בהמשך, כן, נראה פתרון אחר בעזרת תורת החבורות. אוקיי, אז עד כאן לגבי משפט פרמה. יכול להיות שבממן שתגישו יהיה גם צורר בשימוש של משפט פרמה. נעבור עכשיו לשאלה האחרונה בסדרה, היום, כי היום כמובן, כאמור, אנחנו עובדים על הנושאים של הפרקים, פרקי הכנה. שאלה 4. שאלה 4 עוסקת במשפט, משפט השיריות הסיני. זה משפט מאוד שימושי בתורת המספרים וגם בתורת החבורות, בתורת החוגים. נראה גרסה נוספת כשנגיע לתורת החוגים, צורה אחרת להגיד אותו דבר, אבל במסגרת יותר כללית. אוקיי, אז משפט השיריות הסיני. טוב, כל המשפטים האלה, כפי שאתם רואים, מתבססים על תכונות של חילוק ושל היחס מודולו N, מודולו P, וזה בדיוק העניין פה. אז גם כאן יש שני סעיפים. סעיף ראשון, מקרה פרטי. סעיף שני, הכללה למקרה כללי יותר. כמו בתרגיל הקודם, כיוון שזה די מוחכב, אני מעדיפה לכתוב את הסעיף הראשון ואחר כך את הסעיף השני. טוב, אוקיי. אז נתונים A, B, שני מספרים שלמים, ו N, M, מספרים טבעיים זרים. זאת אומרת שהמחלק המשותף המרבי הוא 1. הוכח כי למערכת הבא x שווה a מודולו m וx שווה b מודולו n קיים פתרון. שלם, כן? זאת אומרת שזה מספר שלם. אוקיי. אז זו מערכת, כן? ואנחנו נראה שאפשר, אנחנו מה שנעשה, נבנה פתרון למערכת הזאת. כן? זאת אומרת, פתרון משותף לשתי המשוואות. כל הנתונים שלנו הם ש-N ו-M מספרים זרים. אז אנחנו נשתמש בעובדה הזאת כדי לבנות פתרון. משהו בסיסי, אולי נכתוב פתרון, שיהיה ברור. אם N ו-M שווים, המחלק המשותף המרבי שווה ל-1, אז אנחנו יודעים שזה שקול לעובדה שימושית מאוד שקיימים U, V ו-Z, כך ש-U
un plus vm שווה ל-1. כן? אז תזכרו את זה, זה מאוד שימושי. לטענה שקולה לעובדה הזאת היא הקיום של u ו-v שמקיימים את הדבר הזה. יהיה לנו נוח לרשום פה בצד מה שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים למצוא x שמקיים גם את המשוואה הזאת וגם את המשוואה השנייה. טוב, אז מהעובדה הזאת אנחנו יכולים לבטא את A ו-B אחרת. הרי אנחנו רוצים להגיע ל-A ו-B. אז כדאי שיהיה לנו ביטוי שמערב את A, M, N, B. כן? אז מכאן אנחנו נסיק על ידי זה שנכפיל ב-A ואחר כך ב-B. צורה אחרת, ביטוי אחר עבור A ועבור B. טוב. עכשיו אנחנו רוצים למצוא X שווה ל-A מודולו M. אם אנחנו מסתכלים על הביטוי הזה, נראה שבעצם A שווה ל-UNA מודולו M. ו-B שווה ל-VMB מודולו M. מכאן הרעיון לקחת X שווה לסכום של שניהם ולבדוק אם הוא פתרון. אז נגדיר X שווה UNA פלוס VMB. טוב. אז נחשב את X מודולו M. x שווה una מודולו m ו-una מודולו m אנחנו יודעים שבעצם לפי 1 שווה ל-a מודולו m. אז כבר הראשון מתקיים. ואותו חשבון מראה שגם השני מתקיים, כי הרי x שווה, אני חוזרת רק שנייה, una פלוס vmb. אז אם אנחנו מסתכלים על הביטוי הזה מודולו n, זה נופל ונשאר vmb מודולו m. אבל לפי 2, vmb מודולו n שווה ל-b, שווה ל-b מודולו m, יותר נכון. n, כאן אני מתקנת. סליחה, ואנחנו מקבלים שוב ש-x שווה b מודולו n. אז מצאנו פתרון משותף לשתי המשוואות. ובזה סיימנו את ההוכחה של הסעיף הראשון. יפה. נכתוב את הסעיף השני, הכללה. ההכללה קצת יותר מסובכת. נתונים n1, n2 עד nk, מספרים טבעיים, זרים בזוגות. וגם a1, a2 עד ak, מספרים שלמים. הוכח שקיים פתרון למערכת הבאה. הוכח שקיים פתרון למערכת הבאה. X שווה A1 מודולו N1. x שווה a2 מודולו n2, וכך x שווה ak מודולו nk. טוב.
אז שוב, תנסו בעצמכם, כן, אני אתן, כמובן צריך להשתמש בסעיף הקודם וגם ברעיון כללי, כאן הרעיון זה כמובן לעשות אינדוקציה. נעבור לפתרון, אז כאמור נוכיח את הטענה באינדוקציה. באינדוקציה על K. כמובן זה מעניין אם יש לפחות שתי משוואות. נתחיל מ-K שווה 2. K שווה 2 כבר הוכחנו. נניח שהטענה נכונה עבור K מינוס 1 משוואות. טוב, אז אנחנו מסתכלים על המערכת הזאת, ואנחנו יודעים שזה נכון עבור K מינוס 1 משוואות. זאת אומרת, לכן קיים C שלם, פתרון של המערכת המכילה את K מינוס 1 המשוואות הראשונות. והמכך ש-C שווה ל-A1 מודולו N1 עד C שווה ל-A K מינוס 1 מודולו NK מינוס 1. טוב, אז אנחנו רוצים כרגיל להשתמש גם בהנחת אינדוקציה וגם לערב את השלב הבא. אז כאן אנחנו נחזור למקרה של שתי משוואות באופן הבא. אם אנחנו מסתכלים על NK וכל המספרים האלה, אז נסתכל על המכפלה n1 עד 2 עד nk מינוס 1. מכיוון שכל המספרים האלה הם זרים בזוגות, אז nk זר למכפלה של n1 עד nk מינוס 1. לכן אפשר להפעיל את התוצאה באלף, זאת אומרת המקרה של שתי משוואות, זאת אומרת שקיים D ב-Z שמקיים D שווה ל-AK מודולו NK ו-C D שווה ל-C מודולו N1. סליחה, פה זה כפול. שיהיה ברור שזה כפול. כן. אוקיי, אז זאת הנקודה החשובה, כי זה לא מובן מאליו לחשוב על המכפלה הזאת, כן? אז בעזרת המכפלה הזאת אנחנו מסתכלים על מערכת של שתי משוואות, ועכשיו אנחנו נוכיח שה-D הזה בעצם מתאים והוא פתרון של המערכת המקורית. איפה היא? היא פה, כן? שתיים. טוב, אז אנחנו פה נוכיח ש-D בעצם פתרון למערכת שתיים. אוקיי, אז D שווה ל-C מודולו N1 כפול N2 עד NK מינוס 1. זה גורר שקיים אלפא ב-Z כך ש-A1
D שווה ל-C פלוס אלפא N1, N2, עד NK מינוס 1. כן? עכשיו אנחנו רוצים לחזור למודולו N1, מודולו N2 וכולי. אז אם אנחנו מסתכלים על השוויון הזה, כן? מודולו N1, נעבור מודולו N1, מה אנחנו מקבלים? ש-D שווה ל-C מודולו N1, כי זה כפולה של N1. אבל זה לא נכון רק עבור N1. הרי זה נכון עבור כל אחד מהגורמים שאני יכולה לבחור כאן. ולכן אנחנו יכולים לרשום שבעצם עבור כל Ni, כאשר I בין 1 ל-K מינוס 1. אוקיי? עכשיו, מצד שני, ידוע ש-C שווה ל-AI מודולו NI עבור כל I בין 1 ל-K מינוס 1. אז מהטרנזיטיביות של היחס מודולו, אנחנו מקבלים שבעצם D שווה ל-AI מודולו NI, כאשר I בין 1 ל-K מינוס 1, וגם ידוע, אני חוזרת לכאן, איפה זה היה? לא, אז עוד אחד, כן? ש-D הוא פתרון של המערכת של שתי משוואות, זאת אומרת שכאן D שווה ל-AK מודולו NK, זה בדיוק מה שהיה חסר לנו, וגם D שווה ל-AK מודולו NK. לסיכום, D הוא פתרון שלם של של המערכת שתיים, ובזה סיימנו את התרגיל. אז תחשבו טוב על התרגיל הזה. אני חושבת שהסעיף הראשון הוא די פשוט. אמנם הוא משתמש בהערות, אולי נרשום. הסעיף הראשון הוא משתמש בעובדה מאוד שימושית, שאם NM שווה ל-1, אז זה שקול לכך שקיימים UV ב-Z, כך ש- UN פלוס VM שווה ל-1. זה מאוד מאוד שימושי. אז תזכרו שאתם במצב שזה נתון, אז אפשר להתקדם בעזרת הדבר הזה, השוויון, כל הטענה הזאת, ואז אם יש לכם איזה איבר A או B, לא משנה, אז אתם יכולים, זה נותן לכם מכאן אפשרות להגיד, אם יש לכם איזה X, לכתוב X בצורה אחרת. זאת אומרת, X שווה UNX פלוס VMX. כן? ומכאן להמשיך בכל מיני שיקולים. כן? זאת דרך מאוד סטנדרטית. שתיים, הנקודה היפה פה שבעצם יצאנו מהתרגיל, כן? הצלחנו לפתור אותו בעזרת בעצם המספר הזה, כן? רצינו שכולם יהיו מעורבים ולהשתמש גם ב-C, כן? קיבלנו פתרון כאן. בסיס שהתקבל מהפעלת הנחת האינדוקציה. ואז חזרנו כאן עם הנחת, זה בזכות הנחת האינדוקציה, וכאן, כן, זה הפעלה של הטענה עם שתי משוואות. והדבר היפה זה השימוש במכפלה של כל האיברים, כי אם אנחנו מכפילים אותם, אז בעצם אנחנו מקבלים איבר, מספר שמתחלק בכל אחד מהם.
וזה מה שמעניין אותנו אחר כך, כאשר אנחנו מקבלים את הפתרון, ובעצם אנחנו רואים שהאיבר שקיבלנו, D, הוא גם שווה ל-C מודולו כל אחד מהגורמים שמופיעים כאן. טוב, אז תראו, בזה סיימנו את כל מה שקשור להכנה לקורס. בשיעור הבא, בשיעור 2, אנחנו נעסוק בפרק 5 על אגודות. האגודה היא המבנה האלגברי הראשון שאנחנו לומדים, וזה יהיה פרק שיעור די קצר, והפרק הבא, אתם יכולים כבר להתחיל ללמוד, זה הקבוצה, החבורה של כל התמורות, SN, וזהו דוגמה מרכזית בתורת החבורות. אז לימוד נעים ולהתראות.